איזה עשה שמש בורך? יוים. היי, לסדר. בוערו חוב ד' צבס עד טוב שין עין. היי. ראי לך את הכתב לך. בכל מיני אופנים שבלו. הייתי אשר לא תשבה. רבן זה לא אומר לקוט המנה חלק אלפים מן ד' כשאדם יודע שכל מרוי סובב בטובו סוי, זה הפחיד ממנו למרבה. כשאדם יודע שכל מה שעובר עליו זה רק לטובה, אז הוא תמיד נותן תודה לקודש ברוך הוא. ולכן למה אתה צריך להיות כל כך שבור? אין אמש עובר עליך משברים וגלים? עם כל זויס, תחדיר בעצמך אמונה בקודש ברוך הוא. ואומרים חכמי הקדושים, ברוך אסלמת גימו, חייב אודם לבורך על הרו, כשם שמבורך על הטויבו. הרגע שאדם מכיר שהכל מהקודש ברוך הוא, הוא מחויב לברך על הרו שבא עליו, בדיוק, בשמחה כזו כשמבורך על הטויבו. היום זה היולה שהבלתן יזכוסו ילינו. פעם שמעו אותו לשיר. הנה זה אוי מת. הקודש בור עומד פה, על ידינו. איי, שאנחנו חושבים, אחר, שזה אחר, כוס לנו. אנחנו עשינו את הכותל. בינינו לבין הקודש ברוך הוא. כי באמס אם אדם מרגיל את עצמו לדבר על הקודש ברוך הוא, אזי הוא מוריד מעצמו את כל הלומס והכיסויים שמעלים ומחזים ומסתירים את הקודש ברוך הוא. וזה הפרש. הנה זה עומד אחר כוסלנו. הנה זה עומד. הקודש ברוך הוא עומד פה איתנו. ואם אנחנו חושבים שזה אחר, זה רק לקוס לנו, שעשינו קויס לבינו לבין הקודש ברוך הוא. ולכן תראה להתחזק באמון הפשוטה בו יסבורך. תצא מעצמך, תראה רק לשמוע כלי זמר, הקודש ברוך הוא חבל על דורסינו אלו, שאנחנו נשמות שבורות, והמציא לנו את כל חוכמת המוזיקה, שבקלטת אחד יכולים לשמוע, את כל כלי הזמר, טוי ונבל וגינויר, כדי לחזק את עצמנו בתוך הבית, להיות רק בשמחה, לכן תפעיל בבית שלך תמיד רק קלטות של שמחה, שתשמע רק ניגונים של שמחה, וזה יחזיר אותך לקודש ברוך הוא. אשרי אדם שמכניס את הדיבור המלא בתוך ליבוי ואין לו נשבר משום דבר כי כל החיים מלאים ניסיון את כושם המורם ואשרי מי שמחזיק מעמד שלך יום טוב.